החדשות של שני המאמנים, ניר ברקוביץ' חדש כאן, הקבוצה לא הצליחה בלעדיו, אז הביטחון שלו הוא הרבה יותר גבוה באופן טבעי. אלדד שביט חש היום בלחץ גדול מאוד, בסך הכל מרמורק למטה, ואני בטוח שגם כשאלעד שביט מסתכל על הסגל שלו, הוא לא רואה בדיוק את החלק הקדמי שיכול לעזור לו, חלק קדמי פחות מנוסה עם רז יצחק בן 20, ההגנה זה המפלט שלו. אור כהן, השופט הראשי, יניב אבידן וחי גוזלן, גל דסקל, השופט הרביעי כאן הערב ביצלון רמת גן, קר הדשק הרגיל על הכיף כיפק, אלדד שביט, נראה רגוע, אני מניח שהוא לא, ניסן יחזקאל גם אמור להיות כאן, אני מניח שאלדד שביט יודע שיש מי שנושף באורפו, קשור גם להשפעות של אייל גולן על הנהלת מרמורק, ועד כמה שאני הצלחתי להבין, חלק מהעניין, חלק מאי הפרידה כרגע מאלדד שביט, העובדה שיש לו פיצוי מוסכם, ובקופה של מרמורק חסרים מרשרשים. כן, אז האיפוק הזה בדרך כלל עושה דברים טובים, ויכול להיות שזה ישתלם לראשי מרמורק, ויכול להיות שהם ישמחו על כך שאין מצלצלים ואין מרשרשים, והם היו עקביים והמשיכו את ההתקשרות הזו. כן, גל ספיר יקבל תשורה מהאקסיט, וזה נאה מצידה של הקבוצה. האקסיט האמיתית זה ראשון לציון, שם הוא גדל. האקסיט האמיתית זה ראשון לציון, שם הוא גדל, אחרי כך. הזכיר יגאל את העובדה שניר ברקוביץ' לקח את טל בנש וזרק אותו מהקבוצה, עשה את זה גם בעונה שעברה מרישות. אז זה סוג של, אתה יודע, שופוני חבר'ה, אני כאן, אני כועס, כדאי שתרגעו, למצוא לך קורבן? יכול להיות, יכול להיות, אבל יכול להיות שזה נעוץ גם בעובדה שהוא מאוד מחזיק משמוליק מלול, והוא הבין את מה שהרבה מאמנים לא הבינו, שטל בנש אומנם הוא ימני ברגל, אבל לא יודע לשחק בצד ימין. זה דבר מדהים, בכל הקבוצות שהביאו אותו כמגן ימני הוא לא הצליח, הוא מגן שמאלי. ברגל ימין. בדיוק. יצאנו לדרך, הפועל מרמורק זו שפותחת את המשחק הזה בתלבושת הלבנה, היא תתקוף את השער. שטל בומשטיין משמאל, שחקנה של מכבי חיפה בעבר, ושחקנה של הפועל רמת גן גם העונה, לאחר שהיו מרוצים ממנו בעונה שעברה. אישית, אני לא אוהב את מערך שלושת הבלמים של מרמורק, כי ראינו את זה גם בגביע הטוטו מול הפועל קטמון, וברגע שהקבוצה עברה לשחק עם שני בלמים ועם עוד שחקן התקפה, הם נראו הרבה יותר טוב. אז בסטוס, שהיום פתח כמחליף, הצטרף כמחליף להרכב שכלל את אליקו בלה, ואין מה לעשות, מרמורק ירדה הרבה יותר טוב ושיחקה כדורגל. כן, קודם כל יש קצת בלבול בכדורגל הישראלי בין שלושה בלמים לבין שלושה שחקני הגנה. וזה לא אותו מינוח, כי קודם כל שמשחקים שלושה שחקני הגנה, אז לא מסתכלים רק על ההגנה, מסתכלים גם מה קורה כשהכדור אצלך. ולכן בשלושה שחקני הגנה יש משמעות גדולה לכך שלפחות הבלמים מהצדדים ידעו לרווח את המשחק לקווים. אז יקיר שינה שיחק לא מעט בתחילת הדרך שלו כמגן ימני, אבל גל ספיר הוא לא שמאלי ברגל, והוא לא שחקן שיודע לרווח לקו, וניר ברקוביץ' יצטרך לנצל את זה על ידי קו ימין חזק שלו. יש לו בקו ימין את יובל אבידור ואת עומר צלישר, וכמובן את רז נחמיאס שיגיע מאחור. נראה איך הם יגיעו להזדמנות הזו, למרות שעידן גולן פתח בצד ימין, אני מניח שנראה אותו מחליף מקומות עם יובל אבידור בהמשך, רגל שמאל מימין. כדור הזה לשמוליק מלול. מאחור ישראל ראש, קבל את זה מברניסלב יובנוביץ'. נחמיאס מחכה למסירה, בן מיזן הוא השחקן הקדמי במשחק ההגנה של הפועל מרמורק. מימינו רז יצחק. שוב ישראל ראש, חזר הביתה לאחר עונה בהפועל תל אביב. צריך בעבר גם במסמך אשדוד. וזה הבית החם. והקבוצות נזכיר שוב, לא ניצחו העונה. בואו נבדוק על קר הדשא, יגאל, אתה נמצא קרוב לספסל של ניר ברקוביץ', בואו נראה רגע מי מקבל את הצהוב הזה, שער ראש, צהוב ראשון במשחק הערב.
זה עולה ומגיע ישר לידיים של טל בומשטיין. הוא קרן? קרן. אני קצת מסתבכים שם בתוך הרחבה. גולדשטיין, מה שלומו של ניר ברקוביץ'? אז ניר ברקוביץ' מוטרד מאוד בדקות האחרונות, ולאו דווקא עם מה שקורה על קר הדשא, אלא בגלל צבע החולצה שלו, ניגש אליו השופט הרביעי גל דסקל ואומר לו, חבר, החולצה האדומה שלך מדומה מאוד לחולצה של שחקני הפועל רמת גן, ואנשי הפועל רמת גן הלכו לחדר הלבשה לרפס החולצה החלופית. מה, לך קרה פעם לחמן שלבשת אדום או לבן והעירו לך? מדי פעם, אתה אומר. לא קרה יותר מדי פעמים. זה קרה לי. וזו ההזדמנות עכשיו של הפועל רמת גן, לעשות כאן את ה-1-0. אבל כדור הרוחב של ג'ורג' אודני, הניגרי שם, לא מגיע ליעדו. בשער אריק לנובסקי, היהודי-אמריקני. עוד 2 סנטימטרים חסרים לו כדי להגיע ל2 מטרים, ולכן כדור כזה ששעה כל כך הרבה זמן באוויר, השוער של מרמורק היה חייב לקטוף אותו. זאת איזושהי שליטה של אחת הקבוצות. אביעד בורלה. למרות שמרמורק עכשיו מחזיקה בכדור, מה ששובט ליבי מהשנייה הראשונה זה דווקא מבנה מרכז השדה של רמת גן. 2 קשרים אחוריים. עומר צלישר, שהוא אחורי לכל דבר, משחק אמצע שמאל ויוצא עכשיו ללחוץ. השחקן הזר החדש, אודני, שאני מכיר אותו, אודני ימה בו מימיו בבלגיה, משחק אמצע ימין, צלישר אמצע שמאל, וביניהם ירין אברהם הצעיר, למעשה כבלם שלישי. קוראים לו אודני. אודני כאן. אודני ימה בו. כן. ג'ורג' אודני. זה נשמע הרבה יותר בריטי, לא? נוגע גם יפה בכדור, היית במסירה עכשיו. קוראים מגיעים אל תוך הרחבה. דן גולן ניסה להגיע, גם יובל אבידור עושה תנועה טובה לעומק, וגם האוהדים, הנה מחליפים חולצה, ניר ברקוביץ' עם החולצה השחורה עכשיו, והשופט לא יוכל לבוא בטענות. הכדור הזה עולה דרך שמוליק מלול, חזק מדי. גם תנסה להתחיל את ההתקפה הזו מחדש ב-13 מפגשים עד היום. אייל ניצחה רק 3 פעמים את הפועל מרמורק. לא מאזן מרשים לאורדונים. קבוצה שהייתה אלופה שלנו ב-1964, למי ששכח. הפועל רמת גן. כן. הימים של דובי. הימים של דובי. מה זה היה להגיע שם למרגלות המכתש ולהתחיל לקטט רגליים ולטפס ליציאים האלה שהיו עמוסים לעייפה. מועדון אדיר זה הפועל רמת גן. משה פרל היה זה שכבש בדקה 61 במכתש. ניצחון 1-0 על מכבי חיפה בסיום העונה. אנחנו רואים פריחה מחודשת של הפועל באר שבע בשנים האחרונות ושל הפועל חיפה בשנה שעברה. ואם זה יהיה הפועל פתח תקווה והפועל ירושלים והפועל רמת גן, אתה יודע איזה קהלים התווספו פה לכדורגל שלנו? אלו מועדונים עם מסורת וגם עם קהלים גדולים. אנחנו רוצים לראות את המסורת הזו.
מסורת ששווה קהל, ואתה יודע, גם בתקופות הקשות, בכל זאת אנחנו רואים את הקבוצה הזו עם קהל שמלווה אותה, וזאת תהיה ההזדמנות של מרמורק, לא ממש. והטובה של גל ספיר. שביט עדיין מחכה כאן להזדמנות הראשונה. הקבוצה שלו מנסה לצאת קדימה, לא בצורה מוצלחת עד כה. עד כה זה אומר כמעט כמו כבר פותחים את הדקה העשירית. הוא מצוין של רז יצחק לבן מיזן, יכול לבעוט לרחוק. יש את ישראל ראש חל. שתה טובה ברגל שמאל. הוא מקבל את הכדור הזה מחדש. זהו רז יצחק, הוא מהיר ומסוכן. ובורחל נבלם. לא תהיה קרן? לא, הכדור יהיה של בורשטיין. שמעת פעם על המושג תבניות התקפה? כן. שמעת פעם? בהחלט. אז תבניות התקפה זה קבוצות שמתעסקות בסגירה ולומדות רוב הזמן את העמידה בהגנה. צריכות ללמוד גם עמידה בהתקפה ולא להגיע למצב כזה ששחקן אחד מפריע לשחקן שני. אם בורחל לא מקבל את התנועה הזו של בסטוס, אז הרבה יותר נוח היה לו לכוון את הכדור, אולי לעשות הטייה, למסור. שני שחקנים שרצים לאותו מקום, מעיד על קבוצה פחות מתוכננת מבחינה התקפית. זו הייתה התקפה אולי המעניינת ביותר עד עכשיו של הפועל מרמורק. 10 דקות. דבר שייכות להיסטוריה במשחק הזה. רניסלב יובנוביץ' בואו לחפש את שמוליק מלול, אפילו מעדיף ללכת דרך האמצע. הנה ירין אברהם, הכדור לנחמיאס. דן גולן עם המסירה הזו, שוב ירין אברהם, מלול. בונה לאט את ההתקפות ובונה אותן לא טוב. יובנוביץ' קורא את המהלך הזה. הלוחות של הפועל מרמורק. אל ספיר, טוב מאוד לבורחל. רז יצחק בתוך הרחבה, הנה זה עולה. יובנוביץ' כבר עם 3 חילוצי כדור בדקות שחלפו. עכשיו אני עושה רושם שהתקפה של מרמורק יעילה יותר. עוד כדור אחד חזק, זה יגיע לבורחל. קרן להפועל מרמורק. קרן ראשונה שלהם במשחק. פועל מרמורק שהעפילה ישירות לסיבוב ח' בגביע המדינה בהגרלה שנערכה אתמול. פועל רמת גן תשחק עם הפועל אשקלון בסיבוב ז', כבר בסוף החודש. פרסו את גביע המדינה רחב יותר. הנה ההגבהה, הכדור הזה מורחק על ידי ירין אברהם. זהו שינה שבועט, בורשטיין קולט. חל על קר הדשא, מה קרה לו? רגל ימין. צ'אנס ראשון הערב לבחור את השחקן המצטיין. סמסו את המילה שחקן לבחירתכם, 0554-9255. יש לנו פרסים מתנת. Say goodbye to sugar. חדש, שוואפס נו שוגר בטעם אננס. You're gonna love it. הוגו בוס, דיוטי פרי נטבג, חנות ללא מעם. הוגו בוס. זה הכוון. נו! פיתוח ישיר עושים בסמארטפון.
ניסיון של רז יצחק. כן, מרמורק נועלת יפה קדימה ופותחת לא רע את המשחק, אבל זו תופעה שחוזרת על עצמה מפתיחת העונה, כי אלדד שביט ראה את הקבוצה שלו. יש לנו גם כאן פציעה של... בסדר, הוא מתאושש. הוא מתאושש, כן. יובל אבידור כמובן. אז מרמורק פותחת את רוב המשחקים בצורה סבירה כמו שהיא פותחת היום. ספגו מרמורק 6 מתוך 9 השערים שלהם במחצית השנייה, זה קורה להם שוב ושוב. גם שנה שעברה מרמורק סופגת 30 מתוך 43 שערים במחצית השנייה, ולכן אם במרמורק ראו בעונה הקודמת תחתית והרבה מתח, זה בגלל המחצית השנייה, והתופעה הזו חוזרת על עצמה גם בפתיחת העונה הזו. בינתיים אביעד בורלה עושה סדר בהתקפה של הפועל מרמורק. השער אחורי שנשאר בדרך כלל מאחור, הוא לא מרבה להם על השער. צריך לעשות את זה קצת יותר. עוד כדור של בן מיזן. דן גולן לגל ספיר. עושה שום הנחות לחבורה שממול. דיבר יגאל גולדשטיין קודם על טל בנש. יכול להיות שהקהל הזה של מרמורק יכול להיות מרוצה, כי אנחנו הרבה פעמים ראינו במשך השנים בכדורגל מגינים שמאליים עם רגל ימין, הגדולים ביותר, רמה וטרנטיני, אבל מעט מאוד ראינו מגינים ימניים עם רגל שמאל, וזה קורה היום בהפועל כפר סבא. הנה הוא, רז נחמיאס משחק כמגן ימני עם רגל שמאל, כי כנראה לרשותו של ניר ברקוביץ' לא עומד מגן ימני, ואני אומר לך שזה בדרך כלל לא מחזיק מים, בטח לא מבחינה הגנתית, ואנחנו ראינו שהמצב הכי טוב של מרמורק הגיע בדיוק מהאזור הזה של רז נחמיאס, שבורחן הגיע שם לפינה הקצרה. יש עבירה על רז נחמיאס. רז הולך לחובתו של הבלם אסף לוי. מונדיאל 1990, מערב גרמניה, מערב גרמניה, מנפרד קלץ בצד השני. אכן כך. זה הכדור החופשי שלוקח יובל אבידור, זה עולה לא רע בכלל, ההתקפה עדיין לא הסתיימה. הרחוץ של האורדונים. עכשיו הביתה, בן מיזן ניסה, עודני, עד לאבידור. אז יצחק מאוד נמרץ בתנועות שלו, אבל הכדור הזה יהיה כדור של מרמורק. זה השופט אור כהן. מצוינת של שמוליק מלול. זו יכולה להיות ההזדמנות הטובה של מרמורק. יובנוביץ' ראשון, זהו ג'ורג'ו דני. אבידור, שני לבנים מאחוריו. ירין אברהם. נותן את הכדור הזה כבר קדימה. המסירה הייתה חייבת להיות חזקה מאוד, כי עצם המסירה החלשה הפכה את ההתקפה הזאת מהזדמנות להתקפה מתפרצת להנעת כדור בחלק האחורי. אז ירין אברהם רוצה להגיע לרמות הגבוהות, יש לו נוכחות יפה למגרש לילד הזה בן ה-19. פס צריך ללכת חזק, בטח על משטח דשא, שנראה פנטסטיקה ביצלון רמת גן. בסדר, מאפשר לשחק מדויק מאוד.
טוב, עבודה מצוינת עד עכשיו של יובנוביץ', הוא מגיע כמעט לכל כדור. תראה, ברניסלב יובנוביץ' בסרביה, בבלגרד, גדל באקדמיה הכי קטנה של בלגרד. לא של פרטיזן, ולא של הכוכב האדום, ולא של רעת, ולא של אופקה, במקום הכי קטן. והוא עשה, ניסה את דרכו בפרטיזן בלגרד, זה לא כל כך הלך לו. לאקו, הוא הגיע מרעד הקטנה. אתה יודע, שחקן שלא פרץ לכדורגל האירופי, אבל בכדורגל הישראלי אין פעם, רן, אין פעם שאני רואה אותו והוא לא טוב. כל פעם שאני רואה אותו הוא טוב, ברניסלב יובנוביץ'. יובנוביץ' כמובן. מוכל. בן מיזן מדביק את הכדור. לא כוונה טובה, בואו להסתפק בכדור חוץ. בן מיזן מזכיר את בן השובל. בריצה ובהליכה, תמירים כאלה, אלגנטיים. פחות או יותר באותו גובה. בורלה, ג'אנה. האם אבידור וחוגי יצליחו לארגן כאן משהו? אבידור נופל, יש עבירה, זה יהיה כדור חופשי. מצב פנטסטי לזכותה של הפועל רמת גן. תראי עכשיו, מתחילה המריבה. כרטיס אדום לאסף לוי. אדום לאסף לוי על מניעת... התנועה מבטלת הזאת. על מניעת הזדמנות ודאית לשער, ואת זה צריך לראות שוב. לא, יש לי תחושה שהכרטיס הצהוב השני זה על תנועת היד. המבטלת. המבטלת. אבל חכה, בוא נראה קודם כל את הצהוב הראשון, כי אני חשבתי שהשופט יוותר על הצהוב. הנה אבידור. זה הצהוב שהוא מקבל. רגע, עוד אין כאן... לא, זה אדום ישיר. זה הצהוב, ועכשיו הצהוב השני על העבירה הקודמת. אז הצהוב הקודם לפני פחות משלוש דקות, הצהוב השני עכשיו. עבירה ש... אתה יודע, אם הייתה שם, אם היה שם מגע עם הרגל, היא שווה צהוב כי היא מאחור, ובכל מקרה, הפועל מרמורק נותרת בעשרה שחקנים עם שני בלמים, וזה מוציא כאן את העוקץ מתוכנית המשחק. אני אומר לך שאם היא עוברת בשלום את המצב הנייח הזה, עם שני בלמים תסתדר לא פחות או מאשר עם שלושה. ואמרנו שמרמורק עם שלושה בלמים שאין בהם אתלטיות ומהירות, השילוב הוא לא טוב, הנה משלמים על זה ביוקר. סלישר מתכונן לבעוט את הכדור החופשי, זה 18 מטרים מהשער של מרמורק. הייתה נגיעת יד ויש כדור עונשין מ-11 מטרים. בורחל נוגע בכדור בידו. השופט, ובצדק, דרור כהן, מורה על הנקודה הלבנה לזכותה של הפועל רמת גן. האם הכדור נגע ביד? לא. לא נגע ביד, בטח לא של בורחל שנתן את הגב. בוא נראה את זה שוב. הנה סלישר. הוא הושיט את היד, אבל הכדור פגע בשכם, בכתף. בוא נראה אם הכדור לא ניתז לו אל היד. לא, לא, לא. ניתז לו אל הראש. לא, לא, לא נגע ביד. אל העורף. לא נגע ביד. אני גם ראיתי את היד מושטת. היד מושטת, הכדור לא נוגע ביד. לא נוגע ביד. אנחנו היינו צריכים הילוך חוזר בכדי לראות את זה. דרור כהן היה קרוב, הוא ראה ממש תוך שרביר שנייה על הנקודה הלבנה. דרור כהן טועה בהחלטה שלו, וזה יהיה בכל זאת כדור עונשין מ-11 מטרים. אריק לנובסקי בשער, עומר צלישר עם הכדור הזה. צלישר זה ביתה חזקה והרבה פעמים גם למעלה. ימי הקופסה נתן. צלישר רוצה את שער הבכורה, קלנובסקי! כבר קומה מגיע אל הפינה הימנית שלו ומונע את ה-1-0 של הפועל רמת גן בדקה 23. קלנובסקי הגיע פשוט נפלא אל הכדור. יש כאן קרן להפועל רמת גן. קלנובסקי אימר נכון, פשוט ירד את הפינה הימנית. אימר נכון, וצלישר רצה רק להעיף מבט ולראות שהשוער גבוה הקומה הזה יורד מאית שנייה לפני הנפת הרגל. מאכזב מאוד מבחינתו של צלישר. הנה הקרן של הפועל רמת גן. שישה שערים עשה שנה שעברה עומר צלישר, הרבה בעיטות חזקות מחוץ לרחבה באפולה. שער יפהפה שלו שם. ניר ברקוביץ' מתחיל להבין מה הסיבה שהקבוצה שלו לא כובשת. מנחוס נדבק באודונים.
כל מחמאות לאבידור קודם בסחיטת העבירה הזו שגרמה לצהוב השני, הלך בהובלת כדור, כולנו ציפינו שהוא לוקח את זה עם החיצון של שמאל החזקה שלו, זה תמיד ההטעיה שלו, הלך דווקא ימינה וסחט העבירה. וסביר להניח שלדת שביט, הנחיות היו, שימו לב, אבידור תמיד מוביל שמאלה, סגרו לו את השמאל, עשה הטעיה יפה ימינה וסחט העבירה. שזה נגע ביד, אנחנו רואים את היד מושטת, קשה מכאן לראות אם הכדור נגע או לא, אתה יודע, הטלוויזיה היא דו-ממדית, קשה לראות חלק מהדברים, אבל העובדה היא שצלישר מחטיא כדור עוד שינה 11 מטרים, אני אתקן, קלינובסקי מציל. רוב שנותיו היה שוער מחליף, וגם לא ב-MLS, בליגה הבכירה בארצות הברית, אלא בליגה השנייה. אגב, בואו נעשה רגע סדר פעם אחת לגבי ארצות הברית. הליגה המקצוענית, העשירה והרחבה ביותר היא ה-MLS. אין שם ליגת משנה, כי אין שם עליות וירידות, אבל יש ליגות משניות. אחת מהן התפרקה, אותה ליגה ששיחק בה קובי מויאל במדי קוסמוס. זו ליגה שיתכן ותשוב לפעול ב-2019. היו שם ישראלים נוספים. שיחק שם גיא אבנט. כן, עכשיו לקח שם עליפות. ריין אדלי. ריין אדלי שיחק שם, נכון? שני כמו שאמרנו, מכיוון שאין עולות יורדות. אבל זהו מבנה הספורט בארצות הברית. ישראל רוש. 26 דקות כאן באצטדיון רמת גן, המחזור השביעי בלאומית. עדיין 0-0, תוצאה שמאוד מאפיינת את שתי הקבוצות הללו לאורך העונה. מאז שיצא לדרך. מיאס. חכה של גל ספיר, עד לישראל רוש, יובנוביץ'. עד היום באותם 13 מפגשים בין הקבוצות הפועל רמת גן עם 3 ניצחונות, מרמורק עם 5, עוד 5 משחקים לא הוכרעו. מאז ששתי הקבוצות שיחקו בליגה א' בעונת 2006-2007, הפועל רמת גן ניצחה רק פעם אחת. זה קרה במפגש הראשון בעונה שעברה בלאומית, צריך שיסתיים ב-1-0. ברמלה. זה יכול להיות מסוכן עם אבידור! שמות חוץ! רגל ימין. רגל ימין. רגל ימין. ומרמורק צריכה לבוא בטענות לעצמה כי היא מחלצת כל כך יפה את הכדור והשחקנים שלה משום מה משחקים אחורה בדיוק לשלישיית התקפה באדום שחור שמצפה לזה, ואבידור הולך עם רגל ימין הפחות טובה, מדייק פחות, וניר אפילו ניר ברקוביץ' היה עושה מזה גול. השחקן לא הורה, תדע לך. הנה ניסי נחזקאל שמועמד להפועל מרמורק. אגב, סוד שאמר לי שלמה, אז למה הוא כאן אם הוא מועמד להפועל מרמורק? הוא רוצה להדגיש את העובדה הזו. אם הוא מועמד, הוא לא צריך להיות כאן. אם הוא כאן, הוא לא צריך להיות מועמד. יפה. פגישה מעניינת. אמר לי שלמה, על ניר ברקוביץ' שהיה יותר מוכשר מאייל ברקוביץ'. אין יותר מוכשר מאייל ברקוביץ'. אבל הרבה דברים בדרך פספסו את הקריירה. מוכשר זה לא רק לקראת הכדור וללעתת איתו. אייל ברקוביץ' זאת הייתה ראיית משחק שברחבי הפרמייר ליג באנגליה לא שוכחים את הראייה הזו. זה לדמיין את המשחק בתוך מבוך ולדחוף כדורים לתנועות, עשה שחקנים גדולים. אתה יודע מה היה עוד אחד כזה עם ראייה כזאת? שלום תקווה. שלום תקווה היה דוחף כדורים ברמה כזאת ושני ישראלים, אני אומר לך, ברמות הגבוהות של אירופה. עוד כמה ישראלים גם ברמות הגבוהות שלנו בשנות ה-80, ה-90 ואפילו ה-70. ניסים כהן, מישל דיין, אורי וסינה, היה לנו באמת עידן של קשרים שרואים משחק ברמה גבוהה.
את הכדורגל הם קיבלו בשכונה, הם ידעו לתת פס, הם ידעו לראות, הם ידעו לחווה. אני אומר לך שמות גדולים של שחקנים גדולים, ברקוביץ' היה מיוחד מכולם. אייל. ולמי היה את השפה מיפה מכולם? שלום. כן. גל ספיר. כדור הזה לרז יצחק. יש קצת אי סדר במשחק ההתקפה של הפועל מאמורג, ואתם יכולים לנצל את אי הסדר הזה כדי לבחור את המצטיין במשחק ואולי לזכות בפרס מתנת. זמני קשוחים באלרויאל בקולנוע. בוים בוים מנדלבוים. עכשיו גם בראשון לציון, שיהיה לכם לילה טוב ממנדלבוים. עכשיו בקרולינה למקה, שני זוגות משקפי ראייה רק ב-300 שקלים. שוב השוער אריק לנובסקי. גן נשארת ב-4-3-3, המערך שהיא פתחה איתו את המשחק, מרמורק 4-2-3. כלומר, במרמורק לא עושים שינוי, יצא בלם, המערך נשאר אותו דבר, מה שעשו 5 שחקני הגנה, יצטרכו לעשות 4 שחקני הגנה נגד 3 חלוצים, היא לא נפגעה מרמורק במערך שלה. מגמה יפה. מוכן עם כדור החוץ. ספיר. מוכל. אז יצחק ניסה להשאיר את זה בגלל שהכדור הגיע לבן מיזן, אבל כאן יכולה להיות תגובה טובה של יובל אבידור. מקבל את זה בחזרה מחוגי. יש ניסיונות מעניינים של הפועל רמת גן. עבודה גדולה של איימן עלי, המגן הימני, דיברנו עליו. מלול. זהו אבידור. עודני של ירין אברהם, השופט אומר לא, עבירה על ירין אברהם. של ירין אברהם. עוד דיווח ברקוביץ', יגאל. כן, אז ניר ברקוביץ' מאוד לא מרוצה מההחטאות של השחקנים שלו, ובכלל נראה די עצבני על הקווים, מבקש מהשחקנים שלו לשחק מהר יותר כדי לנצל את היתרון המספרי. מנחמיאס ומלול הוא מבקש לתקוף יותר, הוא מזהה שדרך האגפים הוא יכול לסכן את השער של מרמורק. יגאל? אני אתייחס לדברים של יגאל. קודם כל, כדי לשחק מהר יותר, צריכים לקרות שני פרמטרים. אחד, המסירות חייבות להיות הרבה יותר חזקות ומהירות, וזה דברים שאפשר להתאמן עליהם. זה צריך להיות חלק משגרת יומו של שחקן. פס, חזק, מהיר, אנחנו רואים את הכדורגל האירופי, לא צריך איזה שליטה מיוחדת בכדור. והדבר השני שהוא קשה, ששחקנים שחלוצים ירוצו לעומק, כדי שיהיה אפשר לתת להם את הכדור החזק על הרצפה, או את הכדור הארוך, ואז יהיה אפשר לשחק מהר. כי כשהפס הולך לאט, והפס השני הולך לאחור, המשחק, הצ'אנס למשחק מהיר נמוג. בן מיזן סיים את מלאכת שריחת הסרוכים. מוכל עם הכדור הזה, הכדור החופשי של הפועל מרמורק. עוד 13 דקות לסיימה של המחצית הראשונה. הנה בורחל, מסובב טוב וזה לידיים של השוער טל בורקשטיין. חופשי טוב מאוד שלו, אבידור. משחק טוב של גל ספיר. מצוין, מצוין. מפתיע מאוד, משחק אמצע שמאל, לא קל. הדבר היפה אצל גל ספיר, הוא לא מאבד מתחילת המשחק כדור, והוא משחק בעמדה לא נוחה. טוב מאוד גל ספיר. של גל ספיר לאבו ג'אבר. מוכל. אז יצחק לא בכתובת הזו. הוא היה רחוב אחד ליד. תראו את התנועה של אבידור. חוגי.
דניאל בורחן. האם הפעם הוא יקבל מסדרון נוח יותר? הפעם הוא מוצא את בן מיזן. עוד כדור חופשי. צהל ישר עם הצהוב. שוב התקפה של מרמורק שמתחילה מהאגף השמאלי, והאגף הזה בעייתי מבחינתו של ניר ברקוביץ'. אמרנו שוב, הוא משחק עם מגן ימני עם רגל שמאל, בורחל עושה פעולות טובות, אבל הוא טועה שמיד הוא פונה פנימה. תישארו על הקו הזה, מכאן מרמורק יכולה להגיע למצבים. עכשיו פעם בן מיזם מתכנן לבעוט את הכדור החופשי. טווח של כמעט 30 מטרים מהשער של טל בומשטיין. חומה לאחור בעוד מטר אחד. הנה בן מיזן, זו הזדמנות לא רעה, ובומשטיין הגיע אל הכדור. בסטוס במשחק של הפועל מרמורק. אדם אבו ג'אנב, שחקן המושאל של מכבי חיפה. בורחל, כמעט לא ראינו התקפות מעמדת המגן הימני. רז מאיר, אין נבדל. שם לב אבל מאחד מגיעות ההתקפות של מרמורק. יש לרמת גן בעיה גדולה על הקו הזה. משחקים עם מגן ימני שהוא שמאלי ברגל. כל העמידה היא עמידה הפוכה, לא נוחה. רגל רחוקה מהכדור. גם בילדות. יש הרבה שחקנים שמאליים, ילדים שמשחקים, שהם ימניים, הם משחקים בצד שמאל, מתרגלים לזה. שחקן שמאלי בצד ימין, הוא לא ביקר כאן מעולם, אני אומר. בורלה. שיחק בליגת העל לנוער במדי בני יהודה, הוא פגש את טל בומשטיין ששיחק אז במדי מכבי חיפה. מזכיר שבדקה ה-23 רצה לי שרחמיץ כדור 11 מטרים לנובסקי השוער של מרמורק, היה זה שעצר. עכשיו הפועל רמת גן, אבל היא צריכה להביא את זה לידי ביטוי ולנצל את החיסרון המספרי של הפועל מרמורק. קבוצה בעשרה שחקנים, אז הצהוב השני שקיבל אסף לוי. מאז לא מצליחים לזהות יתרון של הפועל רמת גן. יובל אבידור. הנה בא שמוליק מלול, אבל המסירה של יובל אבידור לא קשורה לתנועה של מלול. אתם זמנים לבחור שוב את המצטיין במשחק הזה. אתם מוזמנים בכל זאת לבחור את המצטיין במשחק הזה ואולי גם לזכות בפרס מתנת. לוויתן, פרויקט האנרגיה הלאומי של ישראל, משנה את העתיד של כולנו. חפשו פרויקט לוויתן בגוגל. את הנערה הזאת הם לא היו צריכים לחטוף. חטופות בקולנוע. העין האנושית מבדילה בין 10 מיליון צבעים. נסו אותה. הייסנס יולט טיווי. הפועל רמת גן, מאז שהרחיקו שחקן למרמורק,
דלילה יותר בחלק הקדמי. קודם כל, אתה זוכר שצלי שרמד ליד הנקודה, ליד הבינה, אמרנו, אם את הרגע הזה מרמורק חוצה, יכול להיות שהמשחק יהיה לה יותר נוח. יותר נוח לשחק דווקא עם קו 4, קצת יותר פתוח, כי עם שלושה בלמים שאין בהם את האתלטיות, היה קשה מאוד, מרמורק התכווצה מדי, ואכן זה קרה גם מבחינה מנטלית, הלחץ עכשיו על רמת לאן. אגב, אני אמרתי לך בתחילת המשחק, שבגביע טוטו, מרמורק עם שלושה בלמים נראתה רע מאוד, וכשעברה לשניים נראתה הרבה יותר טוב, ואני לא מבין את ההתעקשות של אלדד שביט, שממשיך לשחק עם שניים שלושה בלמים. והנה, הרחיקו לו שחקן, הקבוצה שלו נראית טוב יותר. אז למה להתעקש? קרין אברהם. מי שמושך את העין ברמת גן זה דווקא עזר עודני אמבו. עכשיו, הוא הגיע, הנה הוא עכשיו ככה פתח את הרגליים, ניסה לעשות משהו מתוקם, הגיע בגיל 18 מניגריה לבלגיה, לקבוצה קטנה בשם אופן. הוא הגיע בדיוק ששחקן ניגרי אחר עזב את אופן, ג'ון אוגו, לא שיחק דקה באופן, ודווקא הילד הזה ימה בו כן שיחק. ג'ון אוגו הלך אחר כך לליריה ולאקדמיקה, שתי קבוצות קטנות בפורטוגל, גם שם לא הפך להיות שחקן הרכב, ופה הוא הפך להיות שם דבר, אבל הנה עוד ניגרי שמגיע מאופן הקטנה, ונראה, בן 22, נראה שחקן, יש לו מה להציע. חמש דקות. תוספת הזמן של המחצית הראשונה, מחזור השביעי בלאומית. שתי הקבוצות שלא ניצחו עד עכשיו. הפועל רמת גן והפועל מרמורק ראש בראש. גם תסיים את המחזור הזה בוודאות ללא ניצחון, זאת הפועל רמת השרון שהפסידה בבית לסקציה ביום שישי. הפועל אכסאל גם היא נשאר ללא ניצחון, יש ארבע קבוצות כרגע הזה. אבידור קצר לחוגי. יש פתאום מוד של אדישות אצל הפועל רמת גן. עברה על בן מיזה. כדור חופשי. קשה לאורדונים. אפילו הקהל של הפועל רמת גן ששר מתחילת המשחק, ממש דקות לפני שריקת הפתיחה, כבר הפסיק לשיר, לוקח אוויר עכשיו נח. אבל אני עליתי על הנקודה הזו שעוצרת את הפועל רמת גן. אתה יודע מה? חונקת את הפועל רמת גן, וזו העובדה שבתוך משולש הקישור שלה... רגע, בורחל, עכשיו עם כדור הרוחב... מאיחן. כנף שמאל, כרגע. בוודאי. מסתדר. אם אלדד שביט עולה על הנקודה הזו, על העובדה שאין להפועל רמת גן מגן ימני טבעי. אין נבדל. תראו את חוגי לאחד על אחד, והנה זה בעמוד. עוד החמצה גדולה עונה של הפועל רמת גן. ודור חוגי לא מצליח להכניע את אריק לנובסקי. מה עובר על הפועל רמת גן? קודם כל, מה עובר על יקיר שינה עם הפספוס הגדול הזה? דור חוגי הולך כל הדרך זקוף ואלגנטי, מלא ביטחון, מכין יפה את הכדור, גם מרים את הראש, ונראה שהיום הזה לא היום של ניר ברקוביץ'. היום הזה הוא מבין את זה כמאמן, אם הכדורים האלה לא נכנסים. מה זה מתסכל? סיפור מאוד מתסכל. דקה משמעותית. תאר לך שאלדד שביט עכשיו בדקה 43 סופק שער ויורד למחצית עם 10 שחקנים עם 1-0, איזה מצב. מחזור החמישי כשהגיע ברקוביץ', הם הפסידו כאן לסקציה מנס ציונה 4-2.
שהקבוצה כבשה את שני השערי הראשונים לעונה הזו. במחזור האחרון, 1-1 אצל הפועל אפולה. ובכך, למעשה, עצרה הקבוצה רצף של 4 ניצחונות, של 4 הפסדים. ואתה יודע מה, הדברים ברורים, כי הפועל רמת גן ניצחה פעם אחת ב-11 המשחקים הרשמיים האחרונים שלה בכל המסגרות. עוד כדור שקוף של רז נחמיאס. הכדור הזה יצא לחוץ. כן. הדקה 45. יובל אבידור. סובב קלות את הכדור. ראש נוגח את זה החוצה. עוד הזדמנות לבחור את המצטיין במשחק הזה. תמצאו תמיד לשחקן, את שמו. אולי תזכו בפרס מנות. Be the one with the real urban Jeep. Be the one with the Jeep Renegade. Blue Nam, have fun. לוויתן, פרויקט האנרגיה הלאומי של ישראל, משנה את העתיד של כולנו. חפשו פרויקט לוויתן בגוגל. מיד תוכרז כאן תוספת הזמן, דקה אחת, מוסיף שופט הרביעי, גל דסקל. יש את המשחק בעודני מדבר. אין מי שיוציא את ההתקפה הזו קדימה. שחקן של הפועל רמת גן ששרוע שם, האם זהו חוגי? סוגרים, מחצית ראשונה דרור כהן עם השריקה הזו, פנדל אחד מוחמץ של... כבר מסיימים כאן את ההכנות, מימין, משמאל, תקשיב, מוכנה נקניקיות עושה פה קופה. האורדונים קונים לחמניה עם נקניקייה, קונים את זה באדיקות. כולם פה מסתובבים עם לחמניות. זה ממש לחמניה בן אברהם. ומחכים, מחכים משריקת הפתיחה של המחצית השנייה. מחזור השביעי בליגה הלאומית, שתי הקבוצות עדיין ללא ניצחון בליגה. היום הפועל רמת גן החמיץ הפנדל, היום הפועל רמת גן שלחה כדור באחד על אחד דרך דור חוגי אל העמוד, ועכשיו הפועל רמת גן זו שפותחת את המחצית השנייה, היא תתקוף עם שחקן אחד יותר את שערה של הפועל מר המורק משמאל, והיא תעשה את זה עכשיו עם שמוליק בלון, המגן השמאלי יובנוביץ'. נשארת הפועל רמת גן, שמשחק קרוב אלינו. כן, נשארת הפועל רמת גן עם 4-1-4-1, כאשר ירין אברהם הוא הקשר האחורי, צהל ישר אמצע שמאל, עודני אמצע ימין, ושלישיית חלוצים, כאשר יובל אבידור על קו שמאל, איתן גולן על קו ימין, דור חוגי ביניהם, כך שלקו הגנה בלבן של 4 שחקנים של מרמורק, יש רק שלישייה קדמית להתמודד איתה, נוח, ואין אף שחקן שבא מגל שני בהפועל רמת גן, כי ירין אברהם הוא קשר אחורי לכל דבר, צלי שם הוא קשר אחורי לכל דבר, וגם עודני הוא קשר אחורי. כלומר, שני שחקנים, שני קשרים אחוריים של מרמורק, אל מול משולש אדום שחור של הפועל רמת גן, ושני הקשרים האחוריים האלה, אבו ז'נב ואביעד בורלה, בהחלט יכולים לסגור את השלישייה הזו. יד חוץ של הפועל רמת גן, ז'נב נגע בכדור בידו, צהל אישר, זה מתגלגל למלול חוץ, הדברים קורים לאט מדי, יאל צריכים לקרות
יותר מהר. עכשיו יהיה כדור של הפועל מרמורק. מחזור הבא, הפועל רמת גן תשחק אצל בני לוד, זה יקרה ביום שישי הקרוב, במחזור התשיעי תארח את אחי נצרת, לאחר מכן את הפועל קטמון, ובמחזור ה-11 משחק חוץ ברמת השרון. זאת הפועל רמת גן שהאוהדים והאוהדות שלה ראו את העונה הנפתחת בתיקו ביתי ללא שערים עם הפועל ראשון, כשניר ברקוביץ' אימן את הפועל ראשון. שיקה של דור כהן, זה כדור חופשי. מחזור השני הפסד חוץ אצל הפועל פתח תקווה 1-0. יובנוביץ' לא מבין על מה ולמה. במחזור השלישי הפועל רמת גן הפסידה כאן להפועל עכו 2-0, וברביעי באותה תוצאה הפסד אצל הפועל כפר סבא. ואז הקבוצה הספיקה תחת ניר ברקוביץ' לקחת נקודה אחת מתוך שש. בסטוס, מרקוס בסטוס ליד הכדור. מורחל שם, לא, זה שינה. שינה מנסה לעלות ומרוויח קרן. מאמץ של יקיר שינה השתלם. חגג לפני שלושה שבועות 33, ממש ביום של מרוויח טוטו. כדור הקרן של מרמורק, שינה מנסה. גם בין נזם לדעתי שנגע, או שינה, אחד מהשניים. דור. כן, אז ניר ברקוביץ' רוצה לשחק מהר, אבל אבידור מקבל את הכדור בעמדת הקיצוני השמאלי, והכדור מגיע עד בומשטיין השוער, אז מהר בטח לא יהיה כאן. וזה נובע מהעובדה שכשיובל אבידור קיבל את הכדור, שלושת הקשרים המרכזיים של רמת גן היו ליד הבלמים בכלל, המפתן ה-16, כלומר אין פה שום צ'אנס להתקפה מהירה, ובהתאם לכאן, לכך, גם כמות המצבים של רמת גן תגיע אליהם אם היא תמשיך ככה, תשאף לאפס. מרמורק מאבדת כדורים מהר מדי. זה שפתחה עונה שנייה בלאומית, חזרה אליה בעונה שעברה אחרי 7 שנות תיעדרות. אבידור. שימו לב למלול שהולך שמאלה. זה אליו. הנה הכדור. ישירות לקלנובסקי. פשוט מצפה להפועל מרמורק במחזור הקרוב, היא תארח את הפועל קטמון. אחר מכן היא תשחק ברמת השרון. ובמחזור העשירי היא תארח את הפועל אשקלון. שינה. מי יגיע הראשון? בסטוס אולי? זו יכולה להיות ההזדמנות, זה צריך להיות הראשון! בן מיזן נתפס בחולצה ואין שריקה של דרור כהן, אבל בן מיזן היה צריך לבעוט שם ממש בהזדמנות הראשונה כשהוא פגש את הכדור. תשמע, מי שהציל זה דווקא המגן הימני אז נחמיאס. הנה ההקבעה, הכדור הזה יגיע לבומשטיין. אני לטעמי הייתה שם עבירה. בוא נראה, בן מיזן כאן היה צריך פשוט לבעוט. יש שם איזושהי אחיזה של נחמיאס, אחיזה קלה. אולי זה מתוך אהבה, אבל זה לא ממש חשוב. של הפועל מרמורק,
ודור חוגי שונא מתנות יחיה. עניף את הרגל גבוה מדי, במצבים כאלה צריך להמתין כמו פיפות מתחת לסל או בכדוריד, אומרים לו עוד מעיד שנייה חכה. אל תמהר. כן, אז כאן לתת לכדור לרדת עוד טיפה, שים לב, הוא פוגש את הכדור דור חוגי, שהרגל גבוהה מדי. אולי הוא חשש קצת מהסגירה של יקיר שינה, שבא מיד לחפות על הטעות של כל סבי. שמאלי של רמת גן, אני יכול לספר לך מלובני? בוא תספר לי אחרי דור חוגי. אולי אחרי רז נחמיאס? יש לך גל ספיר ששם שם את הראש. כן, הסיפור. אני נכנס כל יום למשרד בשכונת התקווה, ביצנו של בני יהודה. כל יום אני רואה את מגינה השמאלי של הפועל רמת גן, תמיר בן עמי, אולי הוא מנהל מחלקת הנוער, ואתה יודע, וזה מזכיר את הימים היפים של הפועל רמת גן, שהיו בה כל כך הרבה שחקנים שבאו תוך המחדש. נובל נאי כל פעם ראותי באות, מה עם תמירי? אתה יודע, יש להם את הדיבור המיוחד הזה לאן שכופר הישוב. לא סתם הוא. בוודאי. תמיר יש לו. אז הוא מכיר אותו בטח, את בן עמי, אני כל מיני לועג לו. שותף לזכיות הבלתי נשכחות בגלל המדינה. אני כל מיני לועג לו עם ההגבעות שלך, אז הוא אומר, אין לך תקו נגדי. באמת אין תקו נגדו, כל פעם נגדו, אז הוא היה מבשל שערים. והפועל רמת גן בכלל, יש שם אווירה מאוד מאוד מיוחדת. אתה יודע, לכל אחד יש את השם שלו, יש נגיד את אייל כהן קשר העבר, שזרק בראשון לציון, זה המהנדס. לכל אחד יש את הכינוי המיוחד שלו. לא יודע, הכינוי הזה המהנדס לא בא לי טוב, המהנדס. לא בא לי טוב, לא יודע למה. אתה יודע, מחזור שלישי ראשון לציון נגד מכבי פתח תקווה, בא ובא, אבי לוזון בא ואומר לי, אתם עם שתי ניצחונות כבר רצופים, אתם יותר רגועים היום בטח באים. אז הוא מוביל 1-0, פנדל של אמירן מוג'ירי, ואז אייל כהן מהפועל רמת גן המהנדס. מבשל שני כדורים לרפי כהן שהגיע מכרמיאל, משחק שהסתיים 4-1, זה אפרופו המאנטוס. רפי כהן שמאמן היום לדעתי במחלקת הנוער של מכבי חיפה, נכון? תגיד, זה לא אפי צפריר, זה אפי צפריר. צפריר, כמובן. אבל הגדול מכולם זה תמיר. בן עמי. עוד שאני מכיר מישהו שקוראים לו תמיר בן עמי. 56 דקות כאן באצטדיון רמת גן, כמה שהאוהדים כאן האדומים היו רוצים שזה יהיה המכתש, אבל המכתש עוד לא הרחנו. כמה אוהדים של הפועל רמת גן היו רוצים שההשקעה הזאת במחלקת הנוער תביא שיהיה יותר מירין אברהם אחד בהרכב הזה של הפועל רמת גן. ומנסים בהפועל רמת גן. מנסים, יש על הספסל נדב משיח ומאיר כהן וסתיו ישראלי, אבל זה צריך לבוא עם תעוזה הרבה יותר גדולה. הם נמצאים בתחתית, בוא נגיד שעם כל הילדים שגדלו בהפועל רמת גן, התוצאות לא היו יותר גדולות. הם ענה לי, איזה כדור שלו? קרן, מרמורק. בסטוס ניסה להגיע, אבל לא הספיק. עכשיו תגובה מגזרת אוהדי הפועל מרמורק,
גם הם רוצים את ההיסטורי שלהם, שתי קבוצות ללא בית. תשמע, אין מה לעשות, המחדש כבר לא קיים, אבל היסטורי קיים. וואלה, יכולו לשחק שם. יכולים להטיף ולהגיד כן ולא ולא ראוי. גם ככה אין למרמורק 12,000 אוהדים ואין שם מקום. רגע, יש נבדל. אתה נכונה. גם ככה יש קבוצות בארץ שיש להם כמות קהל לא גדולה, לא גדולה. ועדיף שהם ימלאו אצטדיון קטן, קומפקטי וביתי, מאשר אצטדיונים קרים, מנוכרים, לא ביתיים. הנה ההחלטה הנכונה. ואני אומר לך יותר מזה, אנחנו מפסידים לאלבניה ואנחנו מפסידים למקדוניה. לכו קצת למועדונים הקטנים במדינות האלה. רבוטניצקי מאחורי האצטדיון המרכזי בסופיה עם באמת דשא סינתטי שכבר מתקלף ואורות עמומים, אבל האימונים במקצבים גבוהים, הקבוצה מסרגת באצטדיון הישן, ואתה רואה כמה מקדונים מסתובבים ברחבי אירופה. אז שהמאמן של נבחרת סרביה או של נבחרת מקדוניה בא לבנות נבחרת, יש לו כמות ליגיונרים ראויה, גם עם המתקנים הם לא משהו, לא משהו, ומשחקים במגרשים כמו אצטוני. זה נותן אווירה מיוחדת לכדורגל. ספסל עידו שרון נכנס, ועידו שרון שיחק אצל ליאור זאדה בפול רמת גן כקשר אחורי אחורי יחד עם עדי תמיר. אז הוא נכנס עכשיו בעמדה קצת יותר קדמית מעל צדישר ומעל ירין אברהם. בכל מקרה זה עדיין שלישייה של קשרים אחורים בתוך מרכז הסל. שרון פעם אחת ומלול מונע שם את ההגעה של רז יצחק אל הכדור, שתי ניקח אותו. הפועל רמת גן ממשיכה לחפש את השער. ניר ברקוביץ' נחמיאס מגיע, הנה הוא מתחיל את התנועה שלו. עידו שרון, כדור חוזר לעידו שרון, אבל בורחל יוצר שם את החיץ. בורחל פעם נוספת, ספיר מרחיק לו בצורה מדויקת והכדור הזה יהיה כדור חוץ של האדומים שחורים. 61 דקות. מצאת פנדל של עומר צלישר לחובת הפועל רמת גן במחצית הראשונה. על ספיר קשוח מאוד ובעיקר יעיל. תראו את בן מיזן שהולך עכשיו לקבל את הכדור הזה, ובן מיזן מתחיל את הצעדים הארוכים שלו ושולף גם כדור חופשי. יובנוביץ' קבל צהוב, לדעתי בעיקר על דיבורים מיותרים. יובנוביץ' רגיל לחינוך הסרבי, אז שם לא שורקים, כי הוא הולך, שם את הגוף כמו שצריך, כתף נכנסת, גוף נכנס בין יריב לבין כדור. לא רואה כאן עבירה.
אני יודע שאצלך סף העבירות הוא הרבה יותר גבוה משל אדם ממוצע, אבל אני איתך גם, אני לא ראיתי אותך. זה היה לפני עשור, ומאז... הבנתי. פה זה הלך... זה הלך בכל הכדורגל האירופי, ונדב שפיגלר, העורך שלנו, מצחיק אותנו באוזנייה. גם הוא יודע שאתה צריך לראות שובל דם כדי להאמין שיש עבירה. אבל במקרה הזה לא הייתה עבירה גם לדעתי. יובנוביץ' דיבר, זו לדעתי הסיבה שהוא קיבל צהוב. הנה הכדור החופשי, הוא חופשי מדי. אתה יודע, מערכת כריזה, כמו בשיפוט בארצות הברית ולא מעט ענפים, על דברים שהקהל לא מבין, השופט מסביר. אז זה הראוי, שופטים בכדורגל יכולים להסביר מדוע הם שולפים צהוב. על העבירה, על דיבורים, על תנועת יד, וזו הזדמנות גם לבחור את המצטיין. ולזכות אולי אולי בפרס מתנת. שבוע מחירות מיוחד על כל דגמי מזדה, 5-12 באוקטובר. לרכב שלך מגיע כרטיס אדום, עד 200,000 שקלים לקניית רכב. מימון ישיר. בוים בוים מנדלבוים. עכשיו גם בראשון לציון, שיהיה לכם לילה טוב ממנדלבוים. שעים וארבע דקות. טוב, אם יש לנו כאן חצאי מצבים, זה נובע רק מסיטואציות שקבוצה משחקת אחורה. כל קבוצה כאן שנותנת פס אחורה, זה נותן איזשהו אפשרות לקבוצה השנייה לחטוף את הכדור, ויכול להיות שדור חוגי טועה בכך שהוא מסרק עמוק בין שינה לבין גל ספיר, צריך ללכת איזה מדרגה אחת מתחת, לאפשר לגל ספיר ולהכיר שינה להתחיל לשחק, ואז הילד החמוד הזה יראה פה אולי שער של הפועל. למה שהקהל של הפועל רמת גן רוצה להיות גול, וגם אלה של מרמורק? רק שאצל מרמורק, עד שהם רואים התקפה... בן מיזן, בועט טוב! בומשטיין סוגר טוב! יפה. זה לא רק בועט יפה, זה עוד קודם לכן מסתובב כמו שצריך לפעמים. לעצירה יש משמעות איך אתה ממשיך את הפעולה הבאה. פעולה יפה של בן מיזן. והפועל רמת גן עכשיו רצה וממהרת עם עידו שרון, הוא לא מגיע לאבידור. בולה. אני אומר לך שמה אמור איך טובה יותר. אבל אתה יודע, מפשלת בקטנות. האם הכדור הזה יגיע לחוגי שבא לקבל בקצר? הכדור הזה נדבק שם לפינת השער. הזדמנות מעניינת של הפועל רמת גן, שמנסה שוב ושוב. עידן גולן עשה את הדבר הנכון, הוא לקח את היוזמה בעצמו כשהגיע לכדור ונגח. הנה מלול. אנחנו לא חשנו יותר מדי מעידן גולן, ועכשיו הוא משאיר יפה מאוד את הכדור לצלי שיר, אבל גם בורלה קרא היטב את המהלך. הנה אדם אג'בור ג'אנם נסה לנער מעליו את האדומים שחורים. כמה הפועל רמת גן מהירה, השאלה עד כמה היא מסוכנת. ואיימן עלי אחד, המגן הימני הזה שמוציא פעם שלישית את הכדור. כן, זה פעם שלישית רציפות. עושה את זה פעמיים תוך 10 שניות, לפני דקה ראינו אותו גם כן מגיע לכדור. ושמוליק מלול עכשיו נותן לבוקשטיין שפותח לו אופציה כמו בלם. אם לא יצטוני, אולי צריך לשחק באצטדיון באוספיה. זה לא שיימן נעלי גדל פה. איזה יופי של מגן ימני. זה כדור קרן, דאור דוני. בואל מרמורק ומיד תכניס את ג'ורג'י אמסיס. והנה שוב עידן גולן שעולה גבוה. בשכונה הכדור הזה היה מתפוצץ מהפינה של השער. רז יצחק יפנה מקום לג'ורג' אמסיס. ג'ורג' אמסיס עם הקוקו בלוף הזה? ג'ורג' אמסיס זה נראה כמו ג'ורג'י בסט. עם הגדולים.
עכשיו תשמע, אני אגיד לך משהו. ג'ורג'י בסט לא עולה למגרש בלי כוסים. אחרי הקרן, אני אגיד לך משהו. אתה יודע מה ג'ורג'י בסט היה אוכל ארוחת צהריים לפני משחק? סטייק עם צ'יפס וביצת עין. הנה ההגבהה. בור לא מרחיק את זה. באוטוביוגרפיה שלו הוא סיפר שהטבח במנצ'סטר יונייטד, כשהם היו נפגשים באולד טראפורד, לפני משחקים, היה יודע בדיוק מה כל אחד אוהב לאכול. אצלו זה סטייק, צ'יפס וביצת עין. מבחינתי ג'ורג' ג'אמסי זה פספוס גדול בכדורגל. אני רואה את השחקן הזה הרבה שנים, אז אני מבין שהוא מחליף מועדונים ולא תמיד הוא יציב. אבל הבחור הזה, איך אומרים, מלא כדורגל, מלא כדורגל. ומה הטעות שנעשית איתו? בדיוק אותה טעות שנעשתה עם מוחמד גדיר. לאורך כל השנים שהוא גדל במכבי חיפה, ואפילו שהלך קצת לבלגיה, מיקמו אותו בצד. למה? כי הוא נראה יותר נמוך, קצת יותר פעלתן בקו. יש שחקנים שלמרות שהם לא גבוהים, הם שחקני אמצע. שבסופו של דבר מוחמד גדיר בסכנין שיחק בקדנציה הראשונה 9, הוא נתן פה שערים בלי סוף. גם אמסיס חלוץ שפיץ לכל דבר, ולמרות שהוא קטנטן, משחק ראש נדיר לאמסיס. מי שיבקם אותו כחלוץ בשפיץ ירוויח גולר אדיר. שוב חזרנו לעניין של שערים ללא סוף. אוי כמה הטוף הזה סובל, עד הרגע שהם יראו גול, הטוף יסבול והמגפון צורח. ליד בורלה על קר הדשא, כנראה ש... אני מקווה עבורו שלא מדובר במתיחה. יולין. כן. קיווה לראות יותר, הבעלים של הפועל רמת גן שהגיע אתמול לישראל, אם אני לא טועה. תלוק כזה של רענן קאץ מהאולמות האלה של ה-NBA. זכותו של רענן קאץ, הוא הנהיג יוזמה עכשיו בהפועל חיפה שלפני כל משחק בית, מזמינים משפחה של אוהדים מכמה דורות לקבל פרס ולהציג אותם לפני הקהל. זה יואב קאץ. זה יואב קאץ, כן, הנה כזה. זה יפה מאוד, וגם להפועל רמת גן יש מקום לטקסים כאלה, כי גם כאן מדובר בקבוצה מאוד ותיקה, עם אוהדים כבר משלושה או ארבעה דורות אפילו, שפעילים יחד. דקות לסיום, עכשיו המעשה של הפועל מרמורק מטריח את עצמו אל מקום האירוע. האם נזכה לראות שער במשחק הזה? זו כבר שאלה לאירוע אחר. קודם כל תבחרו את השחקן המצטיין ואולי תזכו בפרס. ועכשיו, מיטה מתכווננת רויאלטי, ב-9,990 שקלים. דוקטור גב, נשכבים, נרדמים. העין האנושית מבדילה בין 10 מיליון צבעים. נסו אותה. הייסנס יולט טיווי. אירוע המחירות של צ'מפיון מוטורס. הטבות מיוחדות על מגוון דגמים. 10-12 באוקטובר. שהוא יושב בכופר הרבה עם כל אנשי הפועל רמת גן. רגע, הנה זה עולה, זו תהיה ההזדמנות. עידן גולן לא דייק במסירה. או איימן עלי קרא את המסירה, יותר נכון. והנה ג'ורג' אמסיס. איזו אלגנטיות. מקבל את זה עכשיו בחזרה משינה. שחקן שחקן, אמרתי לך. אני מאוד אוהב אותו. עושה תקופה יפה בנצרת עילית. מה שראה בהפועל ראשון. נצרת עילית בעונה וחצי עשה 13 שערי ליגה. אני ראיתי שלושה מהם.
רמסיס נראה לי שהוא מאלה שמקטר בכל מקום שהוא נמצא, אז הוא מצטער קצת שהוא עזב את נצרת עילית כי היה לו טוב שם והוא כבש, אבל שוב אמרתי, לפעמים בשינוי של מיקום ושינוי קטנטן של מיקום, קריירה של שחקן מתהפכת לחלוטין. מוחמד גדיר בקו, זה כמו לעשות את מוטי קאקו שחקן קו, זה כמו לבצי שחקן קו, הוא חלוץ שפיץ. מוטי קאקו היה מוטי חותם אם הוא היה שחקן קו. בן מיזן, רגל שמאל שלו עבדה, סלי שר, מדייק לחוגי, עידו שרון, שינה בא ולא מצליח לתקן את עידו שרון, נתן את הכדור הזה לרז נחמיאס. בתוך הרחבה עידן גולן, גם חוגי שם, אבל יש את הקיר שינה מעל כולה. חזרה יפה של מרמורק למתפרצת הראשונה של רמת גן שאנחנו רואים אותה. עוד מעט מאיר כהן ייכנס בהפועל רמת גן. דיברת על שחקני בית? כן, ראיתי אותו שנה שעברה מסרק בנוער, חלוץ. סלי שר. אל ספיר לחוץ. נגיד, ארי גילרוביץ' ברמת גן זה חץ. אשר לחץ ביציאה מהמחתש. ארי גילרוביץ' כל הזמן מטייל בחול, בן אדם עושה חיים. צלי שרבוית, הוא לא רע, אבל אריק קלנובסקי, השתבח שמו. כן, יש לו רגל טובה מאוד לעומר צלי שר, שעד עכשיו... מושיקו וחבוית, ידיד המחלקה, מעדכן אותנו ש... הפועל כפר סבא הובילה ואשקלון קובעת 1-1 באצטדיון סלה. אכסאל כובשת ועולה ליתרון 1-0. הגיע הזמן שאכסאל תעשה משהו עם עצמה בעונה הזו. שיקו זה אגדה. מובילה לפועל עכו. אדם אדיה יעשה שם את ההבדל. יש נבדל של הפועל מרמורה. של ועד אוהדי הפועל רמת גן מרוצים מהיכולת שלך להזכיר את המחטה שוב ושוב. רצינו. כן. מבטיחים להעניק לך אבן מאבני המחטה. מזכיר לך עוד שם גדול, היה כינויים. כן. היה בייקנר, אתה זוכר בייקנר? טופלה. טופלה, נכון. טופלה. עכשיו יובנוביץ', 75 דקות מלאות, פחות מרבע שעה לתוספת הזמן. אתה יודע, כשהיינו ילדים וזה היה מזמן, כדורגל היינו משחקים, לא היו מתקנים, כדורגל היינו משחקים בחניות, שהן לא היו מרובות מכוניות כמו היום. ואצלנו בירושלים החניה הייתה בירידה. אז מחצית אחת אתה בירידה, מחצית אחת בעלייה, אז תמיד היינו צוחקים שזה כמו במחטש. זה עולה מעל קלנובסקי, אין סיכוי שזה יעלה מעל קלנובסקי. הבחור גבוה, אמרנו, בגובה של אסף צור, שוערה של הפועל רעננה, 1.98 מטר. איך היית בעליות שם? סחבנו טוב. סחבת. כן. היינו רצים ומהירים. הפועל אשקלון מבצעת מהפך על הפועל כפר סבא ועולה ל-2-1. אתה מתחיל להרגיש לי שהמאבק בצמרת יהיה מעניין בסופו של דבר. השאלה אם הפועל רמת גן תהיה בסוף חלק ממנו או לא, וכמו שנראית בתחילת העונה, נראה שהיכולת הדלה היא לא מקרית. הביאו הרבה שחקנים, הקומבינציה לא מספיק נכונה, לא מספיק מתחברת. תכף הרעיון אחד. להחליף בין ירין אברהם לבין יובנוביץ'. יובנוביץ' בתור מרכז שדה הוא שחקן עם טכניקה אדירה, הוא יכול להיכנס לרחבה, לאיים לשער, הילד ירין אברהם פחות מסוכן לשער. להחליף בין השניים האלה כבר יהיה קצת יותר
ממש, הנה איבוד כדור של, של הילד הצעיר הזה. כבר יהיה איזה זיק אחר בתוך מרכז השדה של רמת גן, שהוא ביתרון של שלושה מול שניים. עוד מעט אליקו בלה יעלה ויבוא במרמורק, זה מסוכן, אבל גל ספיר שוב מגלה שם הרבה מאוד יוזמה וביטחון במשחק ההגנה. מלול. קיבלו את רז נחמיאס בהתקפה הזו של הפועל רמת גן. אותו שרון חיכה, לא עושה גם תנועה אלא כדור. אז ירין אברהם יוצא. נכנס מאיר כהן. הוא לא הולך לעמדת בלם. מאיר כהן ייכנס כחלוץ, אז עכשיו רמת גן. יגאל יעדכן אותנו. כן, אז ירין אברהם מגלה איזושהי עייפות, וגם ניר ברקוביץ' רוצה לחזק את ההתקפה. אז אמר קודם לחמן, מאיר כהן הוא חלוץ, הוא ייכנס למרכז הרחבה עם דור חוגי, עובר ל-4-4-2, עידן גולן ויובל אביטור באגפים, עידו שרון נשאר בקישור, עוברים ל-4-4-2 ברמת גן, מנסים להכריע את המשחק. עול רמת גן ביתרון מספרי, בן מיזן מפנה מקום לאליקו בלה. שרון עם המסירה. מלול. יכול לבעוט לשער. לשער. בעד לשער, היציאה. הוא בעד לשער משתתפים, בדיוק. אני אמשיך את הדברים של יגאל גולדשטיין. אז רמת גן אכן הכניסה את מאיר כהן להתקפה. רמת גן זה לא 4-4-2, זה אפילו 4-2-4. רגע, כי... ניתן צ'אנס לצופים לבחור את השחקן המצטיין, לחמן, כי... יש יופי של פרסים, מתנת. Winter is for couples. ג'ינסים הם 149 שקלים בלבד. לי קופר. Made to be different. גולסו דה לבצה! מכונת קפה לבצה, זוכת פרס מצער השנה. ילו, בדרך שלך. What's your optic mood? עכשיו, בקרולינה למקה, שני זוגות משקפי ראייה רק ב-300 שקלים. ימשיך כבודו? כן, אז ארבעה חלוצים. אתה יודע, ההבדל בין 4-4-2 של יגאל ל-4-2-4 זה איך יובל אביטור בצד אחד ועידן גולן בצד השני תפקדו. האם הם ינעו לעומק כחלוצים? זה ארבעה חלוצים בקו. אז אכן יגאל מערך התקפי מאוד של ניר ברקוביץ' עכשיו. זו ההזדמנות שבסופו של דבר לא צולחת למרות הניסיון של מאיר כהן להגיע. ואמסיס מחלץ את הכדור בתור הרחבה. ואמסיס עובר עבירה על צלישר, דור כהן נתן יתרון ועכשיו בא לעשות שם סדר. שבטעות לא יקרה מה שקרה אתמול ב-UFC, 229. עכשיו משהו לגבי בלה שנכנס, ליקו בלה. אתה זוכר את טרנצין הסלובקית ששיחקה נגד בני יהודה בתחילת העונה? טרנצין? אז טרנצין היא קבוצה סלובקית קטנה שחרתה על דגלה להביא שחקנים מיבשות שונות, בעיקר מאפריקה ומדרום אמריקה, להשביח אותם ולמכור אותם. הם אלה שיצרו את וסלי הברזילאי, החלוץ של ברוז', שני חלוצים שהלכו לגנט, וגם בלה. מאיר כהן עובר יפה, הנה נותן את כדור הרוחב. אבל שוב ההגנה של הפועל מרמורק מיירטת. מאיר כהן צריך לשחק בהרכב הראשון של רמת גן. עידן גולן, דור שרון, אבידור, מזיר את זה, צלישר, מאיר כהן. מעניין איך הוא בתור שוער. כבר הזכרנו את מאיר כהן. אבידור. טעות של יקיר שינה, אבל יקיר שינה לא לבד. האם הפועל מרמורק תחלץ נקודה כאן באצטדיון רמת גן, מהפועל רמת גן? עומר צלישר. אני
מעניין. דן גולן, נחמיאס. יש, השאלה אם בזמן שנשאר, שזה בערך 10% מהזמן שעבר עד עכשיו, שתי הקבוצות מסוגלות להבקיע, מה שהן לא הצליחו לעשות. ניסם איישה עוד מעט יהיה החילוף השלישי והאחרון של אלדד שביט, שקבוצתו משחקת עוד מהמחצית הראשונה בעשרה שחקנים, וניסם איישה תחליף את בסטוס הברזילאי. כן, שמה איש הילד שהגיע ממכבי נתניה. בסטוס לא הפקיע בישראל מאותו מחזור עשירי במדי הרצליה שהוא עשה 1-1 נגד קטמון. כן. נתן תקווה שמדובר באמת בשחקן גדול. מהירות טובה, לא משפיע מספיק על המשחק. נשארת ב-4-2-3, כאשר אמסיס בצד אחד, איישי בצד השני, ובאלה ביניהם. אליקו באלה, והוא מהיר. באלה משאיר את הכדור הזה לאמסיס. מה יעשה ג'ורג'י אמסיס? הכדור נוגע בחזה ולא ביד. לא תהיה שריקה של דור כהן, חבל ששחקני הפועל מרמורק מתעסקים בזה. בעלה ואמסיס שני מחליפים, שניהם נשארים למעלה שרמת גן יוצאת להתקפה. חזרה איטית מאוד של השניים הללו. עם 10 שחקנים, החזרה לעמדות מוצא קריטית. ליקו בעלה. להתקפה המהירה הזו. האישה. הייתה טובה של רז נחמיאס הביתה. אם אני נזכר באליפות של ביתר ירושלים, למשל, 1993, שהם חזרו מליגת המשנה, ישר זכו בתור, לא הייתה אז חזרה לעמדות מוצא, הם שיחקו כדורגל. הם עזבו את עמדות המוצא, לאחמן. שחקני כדורגל טובים היו. אולי מרווחים קצת יותר גדולים לשחק, אבל היו שחקני כדורגל. רמה גבוהה. הם תמיד חשבו התקפה. אבל עדיין, זה עדיין לא... עדיין כזה... אבל מאיר כהן חושב התקפה. כבר מאיים פעמיים על השאר בדקות. אני מסכים איתך, וכמו שאמרת, הוא צריך לפתוח בהרכב. עצר לי לומר, ניר ברקוביץ' לא הביא בשורה להפועל רמת גן. אתה לא רואה את הפועל רמת גן שונה בהרבה מהפועל רמת גן של דני גולן, למשל. זה יכול להיות שהבעיה הגדולה בהפועל רמת גן. השחקנים. הייתה בניית הסגל, ההרמוניה. זה פעם זה לא להביא רק שחקנים טובים, אלא איך ליצור את הבלנס ביניהם. הליקו בלנס. חוגי. לא רע, ותראה איזו הצלה שם. מאיר כהן מנסה להגיע, ואריק לנובסקי באינסטינקט מונע כאן את ה-1-0, שיכול להיות 1-0 של הכרעה. כדור גדול של דור חוגי מסובב פנימה, כמו שוער כדוריד לוקח. זה היה בגלל סביר. אפשר להביא אותו ביום שישי לכדוריד, אפשר, הגובה הזה הוא יהיה לא רע. אקציה גדולה יכול להיות. פשוט נגיחה אחת, יש נבדל. אך בורי הכוון שמולנו. יש שוער כדוריד ישראלי אחד שמתקרב לגבהים הללו, זהו ליאור קפלן. שוער הצעיר של מכבי ראשון, 2 מטרים גובה. בחור ג'ינג'י גבוה, משחק העונה כשוער שני. לא במכבי ראשון. כמו שאמרת, כדוריד זה יום שישי. בוא לא נערבב שמחה בשמחה. אני רואה שיקיר שינה מבקש טיפול. מה קרה לי יקיר שינה? בדרך כלל יקיר שינה בחור קשוח, לא...
סינדרום הדקה 86. תן לקחת אוויר, תן לנשום קצת, תן לנוח. אנחנו עייפים. הנה, הוא פתאום מתיישב, אני לא יודע מה קרה לו. אני מקווה שהכל בסדר. שהכדורים שם התעופפו בתוך הרחבה, ליבי ליבי גם איתם. דור העתיד. והדור הנאמן הוותיק. תועדי הפועל מרמורק והמגפון שלו שותק. ג'ון על 89 דקות. הקבוצות על תוצאה מאופסת, ושתיהן, גם הפועל רמת גן וגם הפועל מרמורק, מתקרבות למשחק שביעי העונה ללא ניצחון. אתה מסתכל על הקבוצות, אתה אומר, מאין יבוא עזרי. אוקיי, עוברות, אתה עובר את מרמורק, את המשחק בשלום. רמת גן לא מנצח, אולי תנצח משחק הבא. מאיפה תבוא הבשורה? אז דיברנו על הבלנס בבניית הסגל. רמת גן, החלק הקדמי של עידן גולן, אבידור ודור חוגי, שלושתם שחקנים של פאסברק. שלושתם שחקנים, שחקני פנים, חלוצים של מהירות. אין פאסברק בהפועל רמת גן. יש רק הנעת כדור בחלק האחורי, הרבה בזכות העובדה שיובנוביץ' מלא ביטחון. אז יכול להיות שאחד כמו מאיר כהן, שאפשר לתת עליו את הכדור, הוא שחקן רחב, הוא שחקן שיודע לשמור את הכדור, יאזן את החלוצים האלה, ייתן איזושהי תקווה אחרת. מעלה? כדור נורא שלו, והנה ההזדמנות עכשיו של מרמורק. יכניס לנו טוויסט בעלילה. ג'ורג'י אמסיס עם הכדור. מפלס דרך. האם אבו ג'אנב יגיע? עשה להפתיע את אלבורשטיין, השחקנים שגדלו במחלקת הנוער של מכבי חיפה. הפעם בורשטיין לא אכל את הלוק של אבו ג'אנב. אבל אני אהבתי את הפעולה הקודמת של אמסיס, פשוט מחזיק ממנו בשחקן הזה. אבידור, מהיר, איזה כדור שלו, זה לא מגיע למאיר כהן, ובורחל מרחק עד לבעלה. בעלה עכשיו לוקח שמאלה, הכדור הזה חייב להגיע אליו. הנה אליקו בעלה, 4 דקות של תוספת זמן, בעלה בועט החוצה. ניסיון של הפועל מרמורק להפתיע. יש עוד 4 דקות כמעט מלאות. עד כמה אתה אופטימי שבארבע דקות יקרה מה שלא קרה ב-90? אתה יודע שבהסתברות הסיכויים לכך הם נמוכים מאוד. אוסטווינד לא אופטימי. לא. ממש לא. ואפילו מותש מהסיטואציה שהוא נמצא בה. תן לי הסבר. כאן טוב מאוד, אוסטווינד. יש לו יכולת... שותף בעונה שעברה, שותף מלא להבנה של הפועל תל אביב. אל ליגת ג'פניקה, אחרי ההיעדרות של עונה אחת. אתה יודע, הוא שחקן עם רגל שמאל, שלא חייב לשחק בקו. יודע לשחק באמצע גם קדימה וגם אחורה. יתרון מדהים. מאוד. זה בדיוק השחקנים המאזנים. הייתה טובה מרחוק, כדור ארוך, רואה יפה את המשחק, מגיש יפה כדורים. עוד 3 דקות. פועל רמת גן מנסה לארגן את ההתקפה האחרונה שמתחילה עם יובנוביץ', עכשיו ישראל רוש. 2:30. מאיר כהן, עיבוד כדור של אבידור, בלה, בלה די לבד, פועל רמת גן מרוויחה כדור, שמוליק מלול,
סלי שר. צריכים למהר, כי הזמן מתכזז במהירות. איזה מגן ימני זה? האם ענה לי? סלי שר. הכדור נוחת אצל עידן גולן, והוא מקבל הזדמנות נוספת. והנה למרכז, מאיר כהן לחוץ. זאת יקר. זו הייתה בעיטה לחוץ. הכי מסוכן הילד הזה, מאיר כהן. ואני אומר לך, טעות אחת קטנה שלו, שים לב. כאן הוא היה צריך קצת למשוך את הכדור, עוד משיכה אחת לכיוון רגל שמאל, לא למהר לחפש את הביתה לשער. עוד נגיעה קטנה, עוד שקט נפשי, עוד קור רוח של חלוץ גדול. קרן קצרה, קצת יותר מדקה, אמסיס. נעלי, משחק טוב שלו. והשריקה לסיום מתקרבת אלינו, דור כהן. כבר מוכן עם העניין הזה. הקהל של הפועל רמת גן מתוסכל, מתחיל לנטוש את יציאי אצטדיון רמת גן. אבל שינה מרגיש פה משהו. הוא רואה את כל האוהדים יוצאים החוצה, אבל הוא מבין שזה כדור אחרון שיוקבע כאן לתוך הרחבה. אמסי שם את הגוף כמו שצריך, סוחט את העבירה הזו. כדור אחרון. בורחה לא עולה. גל ספיר לא עולה, יקיר שינה בפנים. זה הולך להמסיס. הצ'אנס האחרון במשחק להבקיע שער. שתי קבוצות שלא ניצחו. אמסיס נופל, זה יהיה כדור חופשי. ודור כהן עושה רושם יאפשר להפועל מרמורק להשלים את המהלך, והם צריכים להזדרז. אמסיס אחת כאן שתי עבירות. את הכדור הזה הוא יודע שהוא לוקח לבד. הוא גם יכול לסובב את הכדור הזה לפינה הקצרה לתוך השער. אקסל ניצחה 1-0 את הפועל אקו, שער של אקו נפסל בשניות האחרונות, דיווח של מושיקו וחברויט. הכדור החופשי של מרמורק, זה מטייל ברחבה, ודרור כהן מסיים את המשחק המאופס הזה בתוצאה שלו, הפועל רמת גן. הפועל מרמורק עדיין ללא ניצחון בתום שבעה מחזורים, ושתיהן בתחתית הליגה הלאומית. כן, גם ביכולת הם בתחתית. למה רוצה אמסיס? למה הוא כועס? אבל אלדד שביד עשה חילוף מצוין איתו, ואמסיס חייב לאפס את עצמו כדי להפוך להיות שחקן מוביל בליגה הלאומית. הקהל של מרמורק מוחא כפיים לקבוצה של אלדד שביט שהולכת יותר מעודדת מהאצטדיון שהיה פעם היכל הכדורגל, ודולינר עם הכובע האדום רואה